כאן הוא כמובן אומנות המנגה, ולכן נמצא איתי כאן הקריקטוריסט דייגו. דייגו, מה קורה? אח שלי. אתם כמובן בבית מכירים את הסדרות פוקימון ודרגון בול זי, וזה בעצם מנגה? זה מה שנקרא מנגה? כן, זה מנגה, זה עבודה איכות, זה אנימציה. זאת שיטת ציור אחרת למה שאתה משתמש למשל כשאתה מצייר קריקטורה? זה טכניקה, אבל זה כביכול אותו דבר, זה ציור. תגיד, למה יש להם בכל הדמויות האלה? יש להם עיניים כל כך גדולות כאלה ואף קטנטן בגלל הזאב של כיתה אדומה? כדי שתוכלי לראות יותר טוב, תחליש. לא, האמת שהיפנים יש להם קצת דבר מעניין, יש להם עיניים קטנות כאלה. זה מפוך על הפוך. בדיוק, ואף הקטן זה נגיעה כזאת. טוב, אני עומדת לתת לך משימה. האם אתה מוכן, דייגו? נדע, כי אנחנו אוהבים פה משימות. אני רוצה שאתה תהפוך אותי לדמות מנגה. אני כבר עושה את זה. פה הנה, הוא כבר התחיל במלאכה. תשמע, אני גם דאג שככה יביאו לך פה איזה גלויה שלי שתוכל, הנה, יש לי פה הכנות מבעוד מועד, שים לב, קידום עצמי גבוה. אז יהיה לך פה רפרנס, ואנחנו נחזור אליך ככה לקראת סיום התוכנית. אתה חושב תעמוד במשימה? אפשר להפוך אותי למנגה? למנגה וגם אני כבר אפשר להגיד חצי מנגל. מי יודע, אולי אני אקבל איזה תפקיד בסרט מנגה. טוב, תודה רבה דייגו, אנחנו נחזור אליך עוד מעט. וחברים, זה הזמן להכיר את יפן מקרוב במהדורה המורחבת. לא נעים, אבל הוא כזה חסיך שאין לי מה לעשות, לא יכולתי לעצור את עצמי. ובכן, דייגו, אתה טרחת פה כל התוכנית. טרחת? טרחת. והפכת אותי לדמות מנגה, אני חייבת להגיד שזה מדהים. הלוואי והייתי נראית ככה. תשמע, ילדים בבית ספר היו צוחקים עלי שיש לי עיניים של צ'יוואווה. מה אתה מנסה להגיד פה בציור הזה? שיש לך עיניים גדולות ויפות. דייגו, מה נסגר לך, בן אדם? אתה אמור לפרגן. אבל זה יצא מקסים. תגיד, איך היית קורא לדמות הזאת? קומיקו. קומיקו? מה זה אומר? קומיקו זה שם יפני. יפה? אז תכירו את קומיקו. אני רוצה להגיד תודה רבה לדייגו על הציור המדהים הזה. אני אקח את זה.